פיוט לחג הפסח לצור גואלנו, רבי דוד חסין. לצור גואלנו, אשיר במצלתיים, עבדים היינו בארץ מצרים. הנינינים בארץ מצרים, אל חי שוכן סנה, שם צעקת עם מדוכה ומעונה. הנינינה וראה והנה, לקו בכפליים, וראה והנה לקו עבדים היינו. זה גם הפזמון. עבדים היינו בארץ מצרים. ואז הפתיחה היא שוב בית מם, בארץ מצרים. בארץ מצרים נור אפל עושה, בגבורתו היכה פרעה מלך קשה. הנהנהנה על יד האיש משה, ואחיו בשניים, עבדים היינו בארץ מצרים. הנינינים בארץ מצרים, יחיד עוטה אורה, דצח עדש באחיו, מכות עשרה, הננה חרון אף ועברה, השליך משמיים, עבדים היינו בארץ מצרים. הנינינים בארץ מצרים, דם הפך ממם בכל יאוריהם, ובכל אגמיהם קצו בחייהם, כי לא מצאו מים, עבדים היינו בארץ מצרים. הנינינים בארץ מצרים, ועוד ידו נטע על ים וצפרדע לבד עלתה, הננה ובעת שהוקתה, יצאו מחניים, עבדים היינו בארץ מצרים. וכן על זה הדרך ממשיך רבי דוד חסין את השיר על דרך עשר, על סדר עשר המכות, ואז הוא מסיים בחוש הגואלים, הוא מסיים כמובן לתוך ירושלים, שכל אחד מנחש מצפה שהמצרים המקבילה שלו גם מבחינת חריזה זה נשמת כל חי אל תוך ירושלים. אמן שנזכה כולנו.